שיר הבא מוקדש לרוב הלהקות בפסטיבל. לשיר הבא קוראים בעברית. אביטל, שנסביר? שנסביר את הקשר? אני אפילו, בקשר לא יפה, תגיד להם מה אנחנו נעבור. אוקיי. במקרה לא תבינו, כי זה די מהיר השיר, בפזמון אנחנו אומרים תמצצו לי, תקפצו לי, תמצצו לי, תקפצו לי, תמצצו לי, תקפצו לי, בעברית. זה שני אלה עם החליפות פסטל מהמונדיאל. אוקיי. שיר הבא נקרא פרידה של ארסים, והוא עוסק בהומואים בשכונה. Yeah.
חושב עליך, מה איך אותך? אל תצרח לבקש לי לסליחה. אני לעולם לא אסלח לך, כי אתה חביך, כי אני זונה. אני אמור לך במקרה.